שומע. לא יובא לי. שנה ושבע. חברות טובות. הדר, האחות שנועה. כי זה מה שהוא אהב לעשות איתה. חשוב לי היום להבהיר פה לכולם. המאבק שהביאה חיוך לכל מי שפגשה. נועה עדיין בעזה. אנחנו משפחת החטופים. קוראים למנהיגי המדינה. ותתחילו להיפגש עם כל המשפחות שנמצאים כאן ונמצאים בבתים ותיתנו לנו תשובות. תגידו לנו שיש עם מי לדבר. תפסיקו להגיד שאין עם מי לדבר בעזה. תמיד יש עם מי לדבר. אנחנו אומרים כאן ועכשיו בצורה הכי ברורה, ואתם תסכימו איתי, זו אחריות שלכם. אתם אחראים למצוא איך ועם מי לדבר כדי להשלים את המשימה. להחזיר את נועה ואת כולם, את כל החטופים והנעדרים, את הילדים, את הילדות, את החיילים, את החיילות, את הנשים, את הגברים, את הזקנים ואת הזקנות. אמרתי, חיילים בוודאי. להחזיר את נועה ואת כולם הביתה עכשיו. אנחנו לא נפסיק להיאבק עד שנועה וכל החטופים וכולם יחזרו הביתה עכשיו. עכשיו. עכשיו, עכשיו, עכשיו.